אחת מתשע נשים חולה במחלת סרטן השד. וחודש אוקטובר הוא החודש שנועד להעלאת המודעות של זה. סרט ורוד, שהוא של הנשים, הוא בעצם מציין את התמיכה במאבק, ולא רק זה, יש גם אצל גברים, שזה בעצם סרט ורוד כחול, שהוא גם מציין את התמיכה במאבק. הסרט הוורוד אומץ כסמל הרשמי של סרטן השד בחודש המודעות הלאומי בשנת 1992, והוא בעצם נגזר מהסרט האדום, שהוא מציין את המודעות והתמיכה למאבק באיידס. אז אם עדיין לא נבדקת, לכי תבדקי, זה חשוב. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. הסרטון של היום יהיה, כמו שראיתם, קצת שונה. למי שלא יודע, אתם יכולים לתרום לאגודה למאבק בסרטן השד בכל מיני חנויות שונות. יש בללין, יש במק, יש בסופר פארם, יש במלא מקומות, אתם גם יכולים דרך האתר שלהם, ובאמת זה לא בעיה, זה באמת כמה שקלים כדי בעצם לעזור לאותם אנשים שחולים במחלה. אני הלכתי לללין ופשוט תרמתי 20 שקל, או כמו שהם רשמו 19.90. ובעצם מה שיש בללין זה קלמינג איי מסק, שזה בעצם מסכה על העיניים שאמורה להרגיע אותה, אפשר לישון עם זה, פשוט לסמן את זה על העיניים, ובעצם רשום פה שאפשר לחמם את זה ואז לשים על העיניים וזה מרגיע, זה כזה ג'לי כזה, ואפשר גם להשאיר את זה קר. זה את האמת זה מאוד איכותי, ואני לא חושבת שזה משנה כל כך אם זה איכותי או לא. אני באמת באותו רגע שהייתי בללין אמרתי אני רוצה לתרום את הכסף הזה, ועל הדרך גם מקבלים את זה, אז זה מגניב כאילו. ולמי שלא יודע, זה בעצם הסמל למאבק במחלה. אז בעצם אני, ובטח אתם תראו עוד כמה יוטיובריות שגם הן עושות על הנושא הזה כי זה מאוד חשוב לנו, נעשה סרטון שקשור בעצם לסמל שהוא ורוד, כי זה בעצם הקונספט. בעצם אנחנו צריכות לבחור איזשהו משהו שקשור ליופי ולהציג אותו, וכזה שזה יהיה גם כזה יפה וגם בעצם להעלות את המודעות. אז מה שאני בחרתי זה בעצם לעשות לכם את המועדפים שלי מהזמן האחרון, שהם בעצם צריכים להיות ורודים. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, הלובלו. אני מאוד אוהבת את כל הלובלואים, אבל הלובלו הכי אוהב עליי זה הלובלו הוורוד הזה. אתם מכירים אותו שזה גם מעורבב בלבן וגם בוורוד, והוא משום מה הרבה יותר, יש לו מרקם יותר טוב, יותר לחוטי, והוא גם עושה את השפתיים ורדרדות כאלה, והרבה יותר אהבתי את זה, זה ממש כמעט כמו גלוס, זה הלובלו הכי אוהב עליי. נראה לי זה אוכמניות, כי יש לזה ריח שזה, אז כן, זה הכי אוהב עליי. והמוצר השני זה מוצר שגם התאהבתי בו ממש לאחרונה, שהוא גם ורוד, והוא מאוד, יש לו ריח חזק וטעים ממש של של רימונים, וזה מדב. כמובן שזה ורוד, זה סבון גוף, וזה ממש טוב אם אתם רוצות לגלח וזה או whatever, זה ממש גם לחוטי וזה מגניב כאילו, זה תחליף הרחצה מזין בניחוח רימון ולואיזן הלימונית. המוצר השלישי שאני משתמשת בו מלא פעמים ויש לי כמה בקבוקים של זה וכמעט סיימתי, כן. זה שלפה, זה בעצם דורדורנט, אבל מה שמיוחד בו זה גם שהוא מחזיק להרבה זמן, רשום פה 48 שעות, לא באמת בדקתי את זה, אבל הוא בעצם בלי אלכוהול, זאת אומרת שאם אתם מגלחות או שעבר או עניינים, אז הוא בעצם לא שורף בכלל, לא מרגישים אותו ויש לו ריח אחלה מחה. ושמתי בטעות על האף. כל הכבוד לך. כל הכבוד. כל הכבוד. והמוצר האחרון זה מוצר שגם לאחרונה קניתי ואהבתי לגמרי יותר מכל המגבונים להסרת איפור. זה הכי הכי חבוב עליי. למה? כי הוא פשוט מסיר טוב את האיפור. יש לו ריח נחמד. אני לא יודעת למה יש לי קטע עם להריח מגבונים, אבל זה חשוב, כן.
וגם יש לו כזה אחלה חומר, הוא כזה רטוב כזה אחלה וסבבה. אז בקיצור, הוא ממש מצוין. וזה משוגרסל, אז כן, זה כל המוצרים. מקווה שעזרתי לכם, שנהניתם מהסרטון, שהעברתי לכם את המסר, ואני עוד יותר מקווה שזה באמת יעלה את המודעות. אז באמת, כמה שקלים, לא יותר מדי, לא חייבים 20 כמוני, אתם יכולים גם 5 שקל, שקל, כל אגורה תעזור, באמת. אז אם אתם יכולים לתרום, זה יהיה ממש טוב. וגם אחרי חודש אוקטובר אתם יכולים, זה פשוט חודש אוקטובר, זה החודש של העלאת מודעות של הסרטן, משל. אבל אתם יכולים גם אחרי, או לפני, או תמיד אתם יכולים. אז זהו, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וביי!